הפסוק ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. תראו שזה, הנה זה כשר, זה 4 קיפולים, כי זה מקופל על 4. זה 1 שקיפלו אותו על 4. עכשיו תפרו את זה בדיוק גם את הבית אחיזה, שזה נקרא ידית בשפה המודרנית, וגם את המלכות ברצועות של חמור. והנה כאן יוצא מהחוצה 2 רצועות של חמור צריך לצאת. וזה מה שהמשנה אומרת. ומדוע? על שם הפסוק הגמרא אומרת, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. אז זה גזירת הגמרא. רבנו הארי מבאר דבר אחר, מבאר דבר יותר עמוק, ואני אוחז כאן את סידורו של הרב הירא, המקובל הגדול שהיה בירושלים לפני 200 שנה. כדאי לומר, אתה תגיד אחריי, אני אגיד את זה בקול וזה. יסרני אדוני אך למשפט, על בהפך פן תמעיתני. אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, תבוא לפניך תפילתי, ואל תתעלם מתחינתי. שאין אני עז פנים וכשעורף, אומר לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, צדיק אני ולא חטאתי. אבל אני חטאתי, שבתי, בגדתי, גזלתי, בגדי דופי, העליתי, חשעתי, נזעתי, חמסתי, נפלתי שקר, יעצתי רע, כזבתי, קילצתי, מרדתי, ניאצתי, שרדתי, עריתי, פשעתי, צרבתי, קשיתי עורף, פשעתי, שיחדתי, תיעבתי, טעיתי ותיעתעתי, חילקתי שם שמיים בסדר, בגלוי, על זה ידרא, ונדעתי ובלב נשבר ונתקה, קשור לחבלי אדם, כפות מרצוני על העמוד, שהעולם אומר עליו, שליח בית דין ניצב עליי להיכלי הפשע ולאתם חטא, והריני מצדיק דיני עליי ולוקה בשניהם בעולם הזה ולהינצל מהם בעולם הבא. עוזרני אלוהי ישעי על דבר כבוד שמך, כפר על חטאותינו למען שמך. טוב, אתה סתובב אצלם מתנים לקיר, הנה את החולצה אם אפשר או להרים אותה מספיק. יופי, עושה כוח, הנה עכשיו זה טוב. עכשיו זה קצת כפוף, עוד קצת, כן, קשור אותו. כן, מצוין, הכי טוב שבעולם.